אנחנו מתחילים את הכינוס השנתי של העמותה לקידום תרבות הנשק, ויש לנו פה אורח מוזמן נכבד, חבר הכנסת אמיר אוחנה, הוא יושב ראש הלובי למען הנשק האזרחי בכנסת. רשות הדיבור. תודה עליך, בוקר טוב. זה לא ה-NRA, כן, אבל זה בכל זאת השדולה לעיצוב מדיניות נשיאת כלי ירייה, שהקמתי אותה בשבוע, ממש בשבוע שנכנסתי לכנסת. אז, מי שזוכר, מדובר בדצמבר 2015, האירוע, הפיגוע של המחבל נשאט מילכן בתל אביב, בדיזינגוף, צהרי יום שישי, שולף פלקון, זה לא היה קר לו, הרבה חושבים שזה היה קר, זה היה פלקון, ומתחיל לראות בעוברי האורח, רוצח שלושה, פוצע אחרים, נמלט משם במונית ונהג המונית גם רוצח, ואתה שואל את עצמך, איך זה קורה בצהרי יום שישי בגבורה של עיר, ואין מי שיעצור אותו, אין אף אחד. המדיניות שמדינת ישראל נוהגת בה, או נהגה בה יותר נכון, עד אותו מועד, עד 2015, הייתה לאורך בערך עשור, יותר מעשור, שני עשורים, לצמצם, לקחת כלי נשק ולקחת רישיונות כדי שיהיו כמה שפחות אזרחים. מה ההיגיון שעמד מאחורי המדיניות הזאת? מצאו מספר מקרים בודדים שאנשים עשו שימוש לא חוקי, שימוש עברייני, שימוש פושע, בנשק שהם החזיקו בו כחור. הדבר הזה בהחלט מהווה אתגר, כי בציבור העמדה היא עמדה של פחד, של חרדה מנושאי נשק ומהמשמעויות של כך. אבל כשאנחנו מסתכלים על השנתיים האלה, האחרונות, מאז שנכנסתי לכנסת, מסתכלים על מה שכונה אינתיפאדת הסכינים או טרור היחידים, או איך שתרצו לקרוא לזה, אנחנו מזהים שוב ושוב שאזרח נושא נשק הוא תקווה, הוא לא איום. אנחנו מקווים שיהיו אזרחים נושאי נשק באירועים הללו שאנחנו מקווים שלא יקרו, אבל מה לעשות הם קורים. ראינו בפיגוע שהיה בתיירת בתל אביב, בין תל אביב ליפו, מחבל שרץ ודוקר, דוקר ורץ, 11 אנשים, אחד מהם למוות, סטודנט אמריקאי שהיה שם, ואין מי שיעצור אותו. ויש אזרחים מתורגלים, מיומנים, אמיצים, אבל הם לא נושאים נשק. במקרה ההוא, זה האזרח שנשא גיטרה, והגיטרה נשברה, זה נכון, אבל המחבל לא עצר. רק כשהגיע מתנדב של המשמר האזרחי שנשא נשק, הוא עצר אותו. ובסופר רמי לוי, מי שזוכר, בשער בנימין, שני מחבלים צעירים שולפים סכינים, מתחילים לדקור את הקונים, דוקרים. הראשון שמסתער עליהם בידיים חשופות, כי הוא אמנם חייל, אבל הוא בחופשה, אז הוא בלי הנשק, היה ינאי וייסמן, זיכרונו לברכה. הוא היה בלי נשק, כי הייתה הוראה נכון, להשאיר את הנשק בבסיס. נכון, בפסים. הוראה שבוטלה. ינאי וייסמן, זיכרונו לברכה, כעבור שניות מגיע אזרח נושא נשק ברישיון, מחסל את המחבלים וגומר את האירוע. כמה חיי אדם אותו אזרח הציל? כמה חיי אדם נמנעו בזכות, ניצלו בזכות אזרחים נושאי נשק שהיו לאורך השנים, ובפרט בשנתיים האחרונות. המשטרה יודעת לספר על 11 אירועים כאלה שסוכלו בידי אזרחים. אני מעריך שייתכן שיש יותר. גם הבולדוזר בירושלים. גם הבולדוזר בירושלים, אבל זה לא בשנתיים האחרונות, זה קצת יותר אחרון. ולכן, המדיניות צריכה להשתנות. עכשיו מיד, איך מתקיפים אותנו? לא רואים את המכה בארצות הברית? אתה לא רואים מה מתמודדים האמריקאים? אתה רוצה להביא את זה, את הטירוף הזה אלינו? אז בואו נדבר קצת, בואו נתמודד קצת עם הטענה הזו, כי היא טענה שחוזרת על עצמה שוב ושוב.
א', הייתכן, אני שואל, הייתכן שהבעיה באמריקה היא לא כלי הנשק, אלא היא התרבות? הייתכן שבשוויץ, שבה כידוע לכם או לא, יש גיוס חובה. ולא רק שיש גיוס חובה, אתה מקבל את הנשק, כשאתה משתחרר מהצבא, הנשק נשאר אצלך. בבית. ויש שם תרבות של תחרויות שהנכד והאבא והסבא ניגשים לתחרויות ביחד, יורים. ובשוויץ אנחנו לא שומעים על מקרים כאלה, כמו שבאמריקה, נכון? בקנדה הזמינות הנשק היא גבוהה כמו או כמעט כמו באמריקה. אנחנו לא שומעים על מקרים כאלה. במדינת ישראל, כל אחד כמעט שמגיע לגיל 18, מקבל, לא אקדח, מקבל החל מנשק אוטומטי וחלה במטוס F-16, בסדר? או טנק. מתי בישראל אירע אירוע כזה של רצח המוני, כמו שאנחנו רואים בארצות הברית? מתי? אף פעם. נכון, זה לא חייב, זה לא חייב. נכון, זה לא חייב. לכן, האם המדיניות, האם, לא המדיניות, האם התופעות הללו שמתחולות באמריקה ייתכן שהן קשורות לרקע תרבותי, לבעיה חברתית ולא לזמינות הנשק? שמעתי אתמול מישהי באחד הערוצים, אני אפילו לא זוכר מה זה היה, כי זה היה אגב אורחה, אני עברתי בדרך לאנשהו, היא אומרת, טראמפ לא מוכן להאשים את הנשק בירי. הנשק לא אשם בירי, כן? האדם שנושא בנשק אשם בירי. דבר נוסף, אנחנו, או אני בכל אופן, לא מציע לאמץ את המדיניות האמריקאית. אני ביקרתי בלא מעט מדינות באמריקה, נאמר, יותר מהאמריקאי הממוצע ביקרתי במדינות באמריקה, ובחלק מהמקרים ראיתי, אתה נכנס לוולמארט, אתה יוצא משל, יש לך אגף שלם, כמו זה, בשבילם זה כיף לראות את האגף הזה, אבל אני לא חושב שהזמינות צריכה להיות לכל אחד. אתה רוצה לחלק נשק לכולם? לא. אבל אזרח שאין לו עבר פלילי ואו רפואי רלוונטי ושירת או משרת בצה"ל, כלומר יש לו את המיומנות הבסיסית לפחות ואת האחריות להשתמש בנשק, צריך לאפשר לו להגן על עצמו. ולא לשלוח אותו לרחובות להתגונן עם גיטרה, נונצ'קו, מטריה, מוט סלפי, עגלת קניות, לא המצאתי כלום. מה זה? מגש פיצה, פתח תקווה. פתח תקווה, שורה מעודות. כן. אגב, באותו מקרה, רק שתדעו, אני זכיתי להעניק תעודת הוקרה לאותם אזרחים, זה לא היה רק המגיש של הפיצה, היו אזרחים נוספים שדלקו אחרי המחבל ועצרו אותו ובעצם נטרלו את האירוע. אז זכיתי גם להעניק להם תעודת הוקרה. ומה קורה לגבי אזרחים שמחזיקים בנשק החוק ועושים בו שימוש? תראו מה קורה איתם. חקירה, מעצר, לקיחת הנשק וכו'. גם במקרים הללו, אני אומר, המדינה צריכה לא רק לאפשר ליותר אנשים לשאת נשק, לגבות את אלה שנושאים נשק, שהם עושים בו שימוש סביר. ולכן הייתי, אני לא אעיד על עצמי, אבל זו פשוט עובדה, הייתי חבר הכנסת היחיד שהתייצב בבית אלעזרי, בהפגנה לטובתו של החקלאי, שירה במחבל, סליחה, ירה בפורץ, בגנב, ועשה שימוש חוקי, סביר, הגיוני, בנשק שלו. אנחנו לא צריכים להשתמש בנשק רק כשיש מחבלים, אלא המטרה של השימוש בנשק היא הגנה עצמית. והגנה עצמית, מי שלא מכיר צריך לקרוא את החוק, זה לא רק במקרים של פיגועים, אלא גם הגנה עצמית על רכושו של אדם. אנחנו מכירים את חוק שי דרומי, ראינו את זה, טוב שיש את חוק שי דרומי, טוב ששי דרומי בסופו של דבר לא נכנס לכלא. ואכן האזרח מבית אלעזרי, הנשק הושב לו, והוא לא עמד לדין, והוא ממשיך לתפקד, ואני חושב שבבית אלעזרי, לפחות בתקופה שאחרי הירי, היו פחות גניבות.
ופחות מעשי שוד. וגם אזרחים נוספים, היה בחפץ חיים. בחפץ חיים אני עד עכשיו בקשר איתו, יעקב זליגר, איש יקר, שאפילו לא פגע, אלא הוא ירה לעבר החמישה פורצים שפרצו אליו לשטח שלו במטרה לגנוב, וכשהוא צעק לעברם עוד לפני הירי, הם יצאו עם לומים, ואז הוא עשה שימוש מוצדק, סביר, מידתי, הגיוני בכלי הנשק שלו, וגם שם זכה לחקירה, לקיחת הנשק, וכמובן בסופו של דבר, לא יודע אם בעקבות ההתערבות שלי, אבל אני התערבתי ואני שמח להגיד לכם שהנשק הוחזר ושבסופו של דבר הוא לא עמד לדין, וככה עשה כלפי כל אחד ואחת מכם, אני שמח שיש גם אחת מכם, שיעשה כאמור שימוש סביר, הגיוני ומידתי בכלי הנשק שהוא מחזיק כחוק. הצלחנו להביא הישגים לאורך השנתיים של הפעילות של השדולה, ואני אפרט אותה, ואני גם אפרט לכם מה ההישג הבא הצפוי, שהוא יותר משמעותי אפילו מההישגים שהשגנו. הבאנו להורדת הדרגה הנדרשת במסגרת הקריטריונים, זה היה סרן, ירד לסגל, זה הגדיל את מעגל הזכאים. הצלחנו להכין עוד ועוד יחידות צבאיות, שמי שסיים אותן יהיה במעגל הזכאים. הצלחנו לייצר תבחין חדש, שני תבחינים חדשים למעשה. האחד תבחין חקלאי, וזה בעקבות ההשתוללות של הפשיעה החקלאית, שצר לי, אבל עדיין לא הצלחנו לטפל בתופעה הזו, אבל בהחלט אני חושב שזה לא רק תפקידה של המשטרה, זה בעיקר תפקידה של המשטרה ושל מג"ב, אבל אנחנו לא יכולים לצפות שבכל משק תהיה ניידת, כי זה לא יקרה. אנחנו כן צריכים לאפשר לחקלאים להגן על עצמם ועל רכושם. וזה הרעיון, ולכן התבחין הזה הוא תבחין מוצדק, תבחין טוב, שברוך השם עד עכשיו לא יהיו את התקלות, אלא, והרבה אנשים אכן הוציאו רישיונות בעקבות התבחין הזה. תבחין נוסף, תבחין מורי דרך. תבחין מורי דרך, מי שזוכר למשל האירוע בארמון הנציב, שבו מחבל נוהג במסעית ודורס ונכנס לתוך קבוצה של חיילים, צוערים וצוערות מבעד אחד, פשוט דורס אותם וחוזר ברוורס שוב ושוב. הראשון שיורה עליו, הראשון שקולט את התמונה ומבין שזו לא תאונת דרכים, הוא אזרח, נושא נשק, מורה דרך, אליו הצטרפו אחר כך גם החיילים, אני אומר הוא הראשון, זה בעיניי תעודת כבוד לא, אבל תעודת עניות לכל היתר, כי היו שם עשרות כלי נשק בסביבה, ועשרות חיילים וחיילות בסביבה, וחבל שהראשון שתפקד, היה דווקא אזרח. אבל, בכל אופן, תבחין מורי דרך הוא תבחין מוצדק, מורי דרך הם אחראים על קבוצה של אנשים, לפעמים במקומות פחות סימפטיים, לפעמים במקומות שיש בהם סכנה, ושאין בהם כוחות ביטחון, משטרה וכו'. ועל כן, גם זה תבחין מוצדק. ומהו הצעד הבא? הצעד הבא שאמור להתממש ממש בזמן הקרוב להערכתי, בשבועות הקרובים, עד חודש. אני מקווה שזה יצא לפועל, זה עדיין לא סופי, אבל זה ממש בשלבים סופיים. זה רובעי 7 ומעלה, שזה תבחין שיוסיף עוד כעשרות אלפים, ואולי אפילו למעלה מ-100 אלף, אזרחים למעגל הזכאים. וזה האזרחים בעצם הכי מיומנים, הכי טובים, הכי אמיצים שיש לנו ושיכולים לטפל. לא שאין אזרחים נוספים, ולא שאני חושב שבזה יסתיים תפקידנו ושלא צריך להמשיך להרחיב את מעגל הזכאים, כפי שאמרתי. אזרח שאין לו עבר פלילי ואו רפואי רלוונטי ושירת או משרת בצה"ל. אז אני חושב שאנחנו יכולים להתברך בזה שהמגמה השתנתה, המגמה נעצרה, המגמה שהייתה לצמצם, להוריד, לקחת עוד ועוד ועוד, עכשיו מתהפכת. עוד לא הגענו למקום שאנחנו רוצים להיות בו, אבל אנחנו כבר בעלייה, כבר במגמה חיובית. צריך להודות גם לשר, שר לביטחון הפנים גלעד ארדן, כי בסופו של דבר צריך לזכור, המדיניות של נשיאת נשק ושל מתן היתרים לכלי ירייה היא מדיניות של השר לביטחון הפנים.
כלומר, הוא זה שבכוחו לקבוע מדיניות כזו, מדיניות אחרת, תבחין כזה, תבחין אחר, ואני שמח שיש לנו שר שסוף סוף פועל אחרת מקודמיו, ואני גם שמח וגאה על תרומתנו לשכנועו לפעול כך. וזה תלוי גם בכל אחד ואחת מכם. משום שהיום, להבדיל מבעבר, קולו של האזרח נשמע חזק יותר. היום בעידן הרשתות החברתיות, כל שר וכל ח"כ מחזיק לפחות פייסבוק, חלק גם טוויטר, עכשיו יש גם טלגרם, עולם שאני נכנס אליו לאט לאט. ואנחנו שומעים אתכם. לא תמיד משתכנעים מכל אחד, בוודאי יש גם דעות שונות גם בקרב האזרחים, אבל שומעים אתכם. אז תנו גיבוי כשהמדיניות תואמת את השקפת עולמכם, ותמחו כשהמדיניות אינה תואמת את השקפת עולמכם, אבל תבטאו את עצמכם. דרך אחת זה כמובן, כפי שאמרתי, ברשתות החברתיות, דרך נוספת, ואני מפציר בכם לעשות זאת, היא להתפקד. עכשיו, כמובן שאני הייתי רוצה שכולם יתפקדו לליכוד, אבל אני ער לזה שיש מחלוקות ויש דעות שונות. תתפקדו מימין או משמאל למפלגה שמקיימת פריימריז, שנותנת לקול שלכם ביטוי. יש שתיים כאלה מימין, יש שתיים כאלה משמאל. פשוט תתפקדו. ההשפעה של מתפקד רבה הרבה יותר מההשפעה של אזרח שמגיע אחת לארבע שנים לבחור. ואני אסביר מדוע. אני אקח לדוגמה את הליכוד ברשותכם. אם אתה הצבעת ליכוד בבחירות האחרונות, אתה אחד ממיליון אנשים שקבעו כמה מנדטים של הליכוד ייכנסו לכנסת. אבל אם אתה מתפקד של הליכוד, אתה אחד מ-60 אלף איש שהחליטו מי הם יהיו. ואם תשאלו אותי, הזהות של הנציגים חשובה לא פחות ממספרם. אז לכן, ובזה אני מסכם, אני מפציר בכם, תיקחו את המפלגה שקרובה ללבכם. יש לכם עמדות שונות בנושאים המדיניים, הביטחוניים, הכלכליים, החברתיים, 100%. תמצאו מפלגה שאתם לא מזדהים איתה ב-100%, כי כזו לעולם לא תמצאו, אבל שאתם מזדהים איתה יותר מאחרות, ותתפקדו אליה, ותשפיעו. ואני מציע גם לא לעשות זאת רק כפרטים, אלא לעשות לובי, לעשות קבוצה. נגיד, הנה, אנחנו 5 שמזדהים עם מפלגת העבודה, אנחנו 7 שמזדהים עם הליכוד, אנחנו 3 שמזדהים עם מרץ, עם הבית היהודי וכו', אנחנו נקים קבוצה שזה יהיה העיסוק שלה, והיא תדחוף את נבחרי הציבור לעסוק בעניין הזה, לעודד את העניין הזה, לא להפקיר אותו לאקדח המונח על שולחן המטבח, שזה ארגון שאתם ודאי מכירים, שמטעמים שבעיניי הם לא רציונליים, מבקשים לקחת את כל כלי הנשק מהאזרחים, סליחה, מהאזרחים שומרי החוק, מכיוון שאצל הרעים, מה לעשות, יש נשק. אני אומר, אולי אפשר גם לאזן ולתת אותו גם לטובים. תודה. אם יש 2-3 שאלות, אז אני אשמח לקחת. לא, מה, למה? כי זה יותר מ-2-3. 20-30. טוב, אני פה, אין בעיה. אני רוצה להעיר משהו על הקטע הזה של ההקבלות בין ארה״ב לישראל. כי כמו שאצלנו אומרים, אנחנו לא רוצים להיות כמו אמריקה, ומי שאומר את זה לא יודע שום דבר על מה שקורה בארה״ב. בארצות הברית יש קולות שאומרים, בואו נהיה כמו ישראל, והם לא יודעים מה קורה פה. אז קודם כל, לגבי ארצות הברית, מי שלא מכיר את החוק שם, את ה-Second Amendment, ואת מה שעומד מאחוריו, שזה הרבה יותר חשוב, הוא לא מבין למה יש כל כך הרבה כלי נשק בארצות הברית. בשורה אחת, האבות המייסדים רצו שלאזרחים יהיה יותר כוח מאשר לממשלה. ולכן, הדמוקרטים, כל פעם שהם עולים לשלטון, הם רוצים לקחת את הכוח, כי הם פוחדים מה. זה שורה אחת. A well-regulated militia being necessary to the security of the country. אם אתה רוצה להרחיב, אני יצרתי קשר עם פרופסור, דרך אגב יהודי, שהוא מומחה לחוקה, והוא הגיש איזה חוות דעת לסופרים קורט של ארצות הברית,
ויש שם מה שנקרא שלושה רציונים לחוק, אתה בטח יודע מה זה. האחד זה היכולת להגנה עצמית, השני זה היכולת להגן על המולדת, כמו שגנרל יממוטו אמר כששאלו אותו למה אתה לא מתכנן פלישה לארצות הברית, או לא משתגעתם, מאחורי כל שיח יהיה אמריקאי עם רובה, זאת אומרת, המחיר יהיה מטורף. והדבר השלישי, להתנגד לדיקטטורה, to withstand tyranny. וזה דבר שמוגבל מאוד באמריקאים, ולכן הם לא מוכנים, גם אלה שלא מחזיקים נשק, הם לא מוכנים לבטל את ה-Second Amendment, והם אומרים, אם אתה מבטל את זה, אתה מתכנן פה tyranny. וזה דבר שמאוד חשוב לדעת. צריך גם להזכיר, שנייה, אני רק משיב על ההערה, צריך גם להזכיר את המספרים, כי האזרחים לא תמיד מודעים לזה, דיברת בצדק על כך שהם לא יודעים מה קורה פה ואנחנו לא יודעים מה קורה שם. שיעור כלי נשק פרטיים פר אזרח בארצות הברית עומד על כ-112%. יותר כלי נשק פרטיים חוקיים, אני לא מדבר על לא חוקיים, מאשר אזרחים, כמובן זה משום שלחלק מהם יש 5 כלי נשק ולחלק יש... לא, לא אבל זה המספר, 112%. בישראל, מישהו יודע, טוב, פה יש מומחים, אז אני לא צריך להגיד, בין 2-4%. בין 2-4%, אני מדבר על נשקים חוקיים בידי האזרחים. בידי האזרחים הפרטיים. בין 2-4%, אלה המספרים, זה הפער בין ארצות הברית לבינינו. אז כשאומרים לכם, כל הקלה תביא אותנו לארצות הברית. תראו, המספרים שאני מדבר עליהם, שאני צריך לשאוף אליהם, זה בין 8-10%, שזה נראה לי סביר. אבל זה בין 8-10%, אבל בוודאי לא מתקרב אפילו למה שיש בארצות הברית, אבל זה לשאלתך. ובבקשה, אביעד. אני לא רוצה לשאול שאלה, אבל אני כן רוצה להעיר משהו. דיברת מקודם על המקרים של הפריצות בבית הלבנים ושל חפץ חיים, וחפץ חיים. היה גם עוד... תראה, על כל שני מקרים שמגיעים לתקשורת ואתה מגיע להפגנה ואז משטרה מבינה על איך הרוח, חוויר דתי, בלי להעמיד לדין ומחזירה את הנשק, יש עוד אלפי מקרים שזה לא קורה. לא, לא, אל תגזים, לא. שהמשטרה מחרימה את הנשק ולא חוזר את האזרח. דבר שני, עוד מכת מדינה שחייבים לטפל במנושא של החרמות נשק הלא מוצדקות היא הרבה תלונות שווא של אזרחים, נשים ו... אז אני... של אלימות, אלימות המשפחה, גיבושים ודברים כאלה. אז אני בעקבות פעילותה של העמותה, של העמותה הזו, שפגישה שהייתה לי עם אלכס, לא יודע אם כבר קיבלתם את זה, כי העברתי את זה... איפה איתי? איתי איתנו? איתי, מתי העברנו את המכתב לשר לביטחון הפנים? לפני שבועיים? העברת גם עותק לאלכס או לא? אז אנחנו נעביר. העברתי פנייה לשר לביטחון הפנים בדיוק בקשר למדיניות הזו של הנטילה האוטומטית המיידית של הנשק לפני שיש אפילו ראשית ראייה, ראשית חשד כלפי האדם שבו מדובר, האדם המעורב, שהיא מדיניות בוודאי שצריך לתקר אותה וצריך לסדר אותה, ותודה לך על ההערה אביעד. ויש עוד שאלה, בבקשה. אולי יותר בבקשה, אני הייתי שמח לראות שינוי במדיניות של אימון בירי. יש היום מצב מגוחך, אני מסתובב עם נשק, אף אחד מבני הבית שלי לא יכול לבוא יחד איתי למטווח, להתאמן בנשק הזה, ונוצר מצב אבסורדי שעם מסיבה מסוימת אני מנוטרל בשימוש בנשק, אף אחד מהם לא יודע להפעיל אותו, לא ירה בו אפילו כדור אחד. את הדבר הזה צריך לשנות. תודה על ההערה. במסגרת השינוי הדרמטי שדיברתי עליו שעומד להתחולל, אני מקווה שבאמת יקרה, יש גם שינוי בנוגע למדיניות האימונים. קודם כל, כלפי מחזיק הרישיון עצמו. היום, כידוע לכם, אנחנו יורים 50 כדור אחת לשלוש שנים ויצאנו פטורים. זה מה שהחוק מחייב אותנו, לא יותר מזה. זה לא מספיק. זו לא מיומנות. זה לא אלה שפה, נכון. אבל גם אלה שפה הם אזרחים שמסתובבים ולא היו רוצים
להיות בקרבת נושא נשק לא מיומן שמתפעל כרגע אירוע. לא היינו רוצים את זה. גם שוטר, אם אני... נכון. עכשיו, שוטר לכל מתאמן יותר, אני מניח. פעמיים בשנה זה יותר מפעם בשלוש שנים. זה יותר מפעם בשלוש שנים, חברים יקרים. בואו. אז אני בזה מסיים, אני אענה על ההערה הזו ואני אעביר לאליס את השרביט. לא, לא שרביט, אלא להעיר משהו כללי שצריך לטפל בזה וגם באמצעותך. אז שנייה אחת, אז במסגרת השינויים שעומדים להתחולל, יהיה גם שינוי במדיניות האימונים, כאמור, קודם כל כלפי מחזיק הרישיון עצמו. האימון הראשוני, כלומר, אדם שלראשונה מחזיק אקדח עכשיו, 6 שעות, ואני לא זוכר את מספר הכדורים, אבל גבוה יותר מהמספר הקיים היום, ואחת לשנה, אימון של שעתיים, ושל למיטב זיכרוני, אם אני זוכר נכון, 100 כדורים. לא כתוב. מה זאת אומרת? זה עוד לא כתוב, כי זה עוד לא עבר. לא, לא כתוב כמה. לא כתוב כמה. אוקיי, 100%. בכל מקרה, יש שיאמרו, ואני שומע פה בקהל רבים, שיאמרו שגם זה לא מספיק, אבל זה יותר מ3 ממה שיש לנו היום. בדיוק. זאת אומרת, זה טוב יותר, גם אם אפשר עדיין לשאוף לגבוה יותר. אליס, אני צריך להעיר. הדבר היחיד שזה יגרום, סליחה שאני מפריע, זה שמי שיש לו היום נשק, שאני מוציא אותו נשק כספת, מוציא אותו פעם בשלוש שנים להגיד שיש לו יורה וחוזר, זה שימנע ממנו להוציא, ואז יתבטל לו רישיון. יכול מאוד להיות. אני אדם כזה, אולי לא רוצה שיהיה לו רישיון. אדם כזה שמוציא את הנשק 1-3 שנים מהכספת כדי לראות בזה, אולי לא רוצה שיהיה לו רישיון. יכול מאוד להיות. יכול מאוד להיות. כשהוא מתפל אירוע בפעם היחידה שהוציא את הרישיון, אני אפגע, והוא לא יפגע. יכול להיות שאתה תפגע מזה שהוא 1-3. טוב, אני רוצה להעלות נושא, אם כבר אני פה, עכשיו נמצא בהכנה חוק לירייה חדש. ואני עברתי על החוק הזה, אני רק על מה שקשור באזרחים פרטיים, לא חברות, לא מאבטחים, לא שומרים, הוצאתי 13 עמודים של התנגדויות והערות. החוק החדש לא שונה בשום דבר מהחוק הישן, ויש לעצור אותו כמו שהוא, כי אתה פה אמרת דבר שהוא מזעזע. אנחנו פועלים, כל החוקים של הרישוי זה בהתאם למדיניות השר. זאת אומרת שאנחנו כל הזמן באיזושהי, בהיעדר חוק יסוד, אנחנו כל הזמן באיזושהי מקוטלת ואנחנו תלויים במלך החדש. ואנחנו באנו מארונוביץ' לקחת מכולם, לארדן, לתת, קצת לתת, ולך תדע לאן תגיע מקוטלת בכיוון הנגדי. חייב להיחקק חוק יסוד הגנה עצמית שיסדיר באופן ברור גם את הנושא של בעלות פרטית על נשק, שלא כל פקיד ולא כל שר ישנה חדשות לבקרים את הנועלים, ואלפי אזרחים פתאום יצטרכו להיפרד מהנשק שלהם על לא עוול בכפם. האמת העצובה היא שמה שאומר נכון לא רק לגבי מדיניות נשיאת הנשק, אלא לגבי מישורים רבים בציבוריות שמשתנים על פי השר. אתה יודע מה? אני מתקן את עצמי. זה לא האמת העצובה, זו האמת. למה היא לא עצובה? משום שתפקידו של שר לנהל מדיניות. לשם כך יש דמוקרטיה, לשם כך אנחנו בוחרים בנציגים שלנו, ולא הייתי רוצה שר שמנוטרל מנהל את המדיניות שלו. זה יכול לעבוד לטובתנו, זה יכול לעבוד נגדנו. אני לא בטוח, אלכס, שהקונצנזוס שיש פה בחדר הזה הוא גם הקונצנזוס מחוץ לחדר הזה. אני לא בטוח שאילו היום נעלה הצעה לחוקק חוק שיתיר את מה שאמרנו כאן, אזרח ללא עבר פלילי, רפואי, שירות בצה"ל וכולי, החוק הזה יעבור. אני חושב שהוא לא יעבור. אני חושב שאנחנו איננו מבטאים את עמדת הרוב. וזו כבר כן אמת מצערת. לכן אני חושב שטוב שנמשיך לעבוד במישורים שבהם אנחנו יכולים להשפיע, איפה שאנחנו יכולים לשנות. אל מול השר, בהקשר הזה דיברת על החוק, זה חוק ממשלתי, כל אזרח יכול להגיש את הערותיו לעניין חוק ממשלתי, יש נוהל כזה, אפשר לשנות אותו. אחר כך, אם הוא עובר את ועדת השרים, ו-
ובקריאה הראשונה, אפשר לבוא לוועדה ולשנות אותו, וכשזה יגיע, אז אני גם מבקש מכם להזמין את מספר הנציגים, הדוברים, כדי שיוכלו לבוא ולהביע את עמדותיהם. זה ההליך הדמוקרטי, זה ההליך התקין במדינה דמוקרטית, ואנחנו נקיים אותו, ואנחנו נשאף ותמיד נרוץ קדימה במטרה לנצח, כשאנחנו ערים לאפשרות האחרת. וזאת תהיה שאלה האחרונה ברשותכם. סוגיה מאוד פשוטה, זה סוגיית המטווחים. לאורך השנים, מאז 94-5, התחיל צמצום בכלי הנשק גם על פי חוק, התחילו לאט לאט להתקפל מטווחים. גם פתוחים, גם סדורים, וכרגע, גם במצב הנתון של היום, יש קושי לקיים אימונים, גם מי שרוצה לעשות אימונים סדירים והוא לא יורה בירי מעצי או כל משהו אחר, בגלל שפה תפוס ושם תפוס, זה סוגיה, צריך לאשר גם מטווחים נוספים. נכון גם לכיוון שאתה לוקח אותו היום, כי לאנשים לא יהיה מקום להתאמן, אם יצטרכו להתאמן פעם בשנה. התשובה היא הכללים הבסיסיים ביותר של כלכלה, היצע וביקוש. ברגע שיהיה למשהו ביקוש, אני מבטיח לך שיהיה לו גם היצע. יהיו מי שיחליטו שעקב ריבוי מספר נושאי הנשק משתלם להם להקים מטווח, הם יבואו ואנחנו נעזור להם לקבל את כל האישורים כדי שבאמת יהיה יותר נוח בנושאי הנשק לטבוח במקומות הקרובים למקום מגוריהם, או שתהיה תחרות, מטווח אחד מציע כך, מטווח אחד מציע אחרת, שתהיה תחרות, אבל זה באמת עניין של היצע וביקוש. אני יכול היום להגיד לך, אני מאשר, נגיד, עם הכוח בידיי, לכל אחד לפתוח מטווח. אז מה, אז כל אחד ישתלם לו לפתוח מטווח? אין מספיק נושאי נשק כדי לפרנס את העולם הזה. זה לא הסוגיה, הסוגיה יותר פשוטה. יש מטווחים שנסגרו בגלל שהקרקעות היו בכל מיני סיטואציות. אז תראה, אני לא מכיר כדי להיכנס לרזולוציות האלה. גם קניונים נסגרו. אני לא מכיר כדי להיכנס לרזולוציות האלה, אבל אני אומר באופן כללי, מדובר בהיצע וביקוש, גם אם יש מקומות פרטניים שזה אחר. חברים, אני רוצה קודם כל לאחל לכם בהצלחה במה שאתם עושים, לאחל לכם יום מוצלח כאן של העמותה. אני אוהב את מה שאתם עושים, אני אוהב את הפעילויות שלכם, את הנציגים שלכם, אנחנו לגמרי רואים עין בעין. או לפחות כמעט בכל המקרים רואים עין בעין. ואני רוצה לאחל לכם סוף שבוע טוב ושבת שלום. להתראות.